הסיפור הזה מקבל תעודה גדולה בעיקר בגלל תחקירים עיתונאיים בארץ, בחו"ל. התחקיר מעלה כי באירוע פעלו הכוחות דווקא במקרה הזה באיזשהו ציר של פיקוד ושליטה סדור. זה גם קורה שעות ארוכות אחרי התחלת הטבח, שהכוחות עוד איכשהו מתארגנים. הוא כלל את הפיקוד המשותף של ימ"מ, שב"כ וצה"ל, ותוך קבלת ליווי מודיעיני ואווירי בזמן אמת, כך נקבע בתחקיר. מהתחקיר נקבע כי המפקדים והכוחות שפעלו באירוע קיבלו החלטות מקצועיות ואחראיות, כאשר הם ממצים עד תום את מאמצי המסע ומתן לשחרור המחבלים. ירי הטנק לעבר סביבת הבית בוצע לפי התחקיר באופן מקצועי, וההחלטה המשותפת של המפקדים מכלל הארגונים לאחר חשיבה והערכת מצב, ועל מנת להפעיל לחץ על המחבלים ולהציל את בני הערובה. לאחר שנשמעו קולות ירי משטח הבית והמחבלים הודיעו על כוונתם להתאבד ולהרוג את בני הערובה, הכוחות קיבלו החלטה לפרוץ על מנת לנסות להציל אותם, וביצעו פעולת לחימה בתנאים קשים. וכאן מגי צריך להגיד כמה דברים. אחד, יש פירוט מלא של האירוע הזה דקה אחר דקה. אנחנו נביא את הפירוט הזה בצורה מסודרת בשעה 20:00. יש שם פרטים מאוד מעניינים, כולל שני אירועים שבהם שב"כ מצליח לנטר שיחות טלפון בין המחבלים לבין המפקדה שלהם ברצועת עזה, וכך בעצם צה"ל מצליח להשיג מודיעין על מה מתרחש בתוך הבית ומה כוונת המחבלים. בשורה התחתונה ועל בסיס ניסיון של לקבוע בתחקירים עיתונאיים שאותו פגז טנק הרג את בני הערובה, התשובה שמעלה התחקיר היא אחרת. זה מעלה שבעצם אותם בני הערובה הוצאו להורג, כנראה למעט שניים מהם, ושברק חירם, לפחות באירוע הספציפי הזה, תפקד כמו שצריך. אני חייב להגיד פה עוד הערה אישית. לתחושתי, לאורך כל היום, בשורת התדרוכים שקיים דובר צה"ל, הרגשתי שהיה ניסיון מאוד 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 גדול של הדובר עצמו לנסות באמת להוציא את הסיפור הזה בצורה שהכי נקייה בעולם, ושהכל היה תקין, ושהכל היה סדור, ושהכל היה מקצועי, ושהכל היה בסדר גמור, ושברק חירם לא כשל ולא טעה. אני קטונתי בלשפוט את תפקודו של תת-אלוף ברק חירם, בטח של מפקדי הימ"מ בשטח, של מי שירה פגזים באירוע שהוא סופר מורכב. אני חושבת שלאף אחד מאיתנו אין את הזכות, כשאנחנו יושבים כאן באולפנים, לשפוט מה קרה שם בשטח. שורה תחתונה חייבת להאמר. צריך לבקש סליחה מכל לוחם, ומכל משפחה של הרוג של לוחם שם. אנחנו לא יכולים לבקר את הלוחמים שחרפו נפשם. רגע, אחד אחד, אני רוצה לשמוע את כולכם. השורה התחתונה של האירוע הספציפי הזה של בני הערובה, הצוות שם כשל מלחלץ את בני הערובה בחיים.